זמן רודף שאלות, כמה זה אור, מה מזה שלא, זמן אומר שאין לאן לחזור, ובגילי שוב לגלות את הרצון לאהוב, מה שקרוב אל הדקות שבין השמשות. עוד מעט יבוא דף שאלות, מה נרצה, עוד מה נכון לבחור, זמן עובר ואין לאן לחזור, ובגילי שוב לגלות את הרצון לאהוב, מה שקרוב חלומות שבין השמשות.